גל יחבל, הפודקאסט של קורס מבוא ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית בירושלים. עורכת ומגישה, לי אמרם אילת. שלום לכם, אתם על גל יחבל, הפרק החמישי. הפעם אנחנו עם דוקטור גיא לרון, כאן מהמחלקה, מדברים על מרקסיזם, פרדיגמה מעט שונה מהגישות, מהאסכולות, מהפרדיגמות שהכרנו עד עכשיו, כיוון שהיא לא עוסקת במערכת או במדינות בצורה המוכרת, היא בוחרת לעסוק במעמדות, גם חברתיים, אבל בעיקר כלכליים. נכון. ההשקפה המרקסיסטית שונה מההשקפות האחרות, בזה שהיא לא מסתכלת על המדינות כקופסאות שחורות סגורות, או כדורי ביליארד שמתנגשים אחד בשני, אלא רואה דרך המדינות, וההנחה היא שדווקא קבוצות כוח שונות בתוך המדינות יחרטו ברית אחת עם השנייה. במקום שזה יהיו מדינות נגד מדינות, זה קבוצות חברתיות נגד קבוצות חברתיות. שהן חייבות להיות בתוך המדינה, או שהן יכולות להיות מול קבוצה מקבילה, או עם קבוצה מקבילה ממדינה אחרת. אז בוא נהיה ספציפיים. ההנחה היא שבעלי ההון, שהם כמובן הרעים בהשקפה המרקסיסטית, תהיה להם נטייה לכרות ברית עם בעלי הון ממדינות אחרות, נגד האינטרסים של מעמד העובדים. שאותו אנחנו מכנים גם כפרולטריון. נכון. וזה יכול לעבוד גם ההפך, שהפרולטריון יכרות ברית באופן רוחבי כזה מול בעלי ההון? זה בהחלט יכול לעבוד, זה הציפייה של המרקסיסטים, ובדרך כלל הם מאוד מתאכזבים. כאן טבע האדם לא משחק תפקיד, נכון? נכון. בשביל מרקס טבע האדם הוא לוח חלק וניתן לעיצוב. המעמד הכלכלי קובע את ההתנהגות הפוליטית של האדם, ההוויה קובעת את התודעה. צורה ככה פשטנית, החברה מחולקת לשלושה מעמדות, בעלי ההון, שהם גם בעלי אמצעי הייצור, שזה פשוט, כן, המפעלים בתקופה שמרקס פועל בה, בתי החרושת, הבורגנות, שזה מעמד הביניים, ומתחתיהם מעמד הפועלים או הפרולטריון. אז אם אנחנו מסתכלים על מעמדות ולא על מדינות, מה זה אומר לגבי האנרכיה שאנחנו מכירים בדרך כלל כמצב נתון במערכת? ההשקפה המרקסיסטית בתחום היחסים הבינלאומיים לוקחת את ההסתכלות הזאת של המדינה, כן, שמה שקורה במדינה נקבע על ידי המאבקים בין שלושת המעמדות האלה, וקוראת את המערכת הבינלאומית כמשקפת את החלוקה הזאת. זאת אומרת, היא מסתכלת על מדינות למשל כמדינות קפיטליסטיות, מדינות שהן בעלות מעמד ביניים, או בשפה של אימנואל ולרשטיין, סמי פריפריה, ומדינות שהן למעשה פרולטריון, או בשפה של ולרשטיין, הפריפריה. אז בעצם אין לנו אנרכיה, יש לנו היררכיה מסוימת. נכון, נכון. המדינה היא הוועד הפועל של הבורגנות, או הבורגנות הגבוהה, היא רוב הזמן, אלא אם כן הפועלים משתלטים על השלטון, היא משרתת את האינטרסים של בעלי ההון. אז מה זה אומר לנו לגבי קונפליקט? כי שוב, אם נקביל את זה לריאליזם, אנחנו יכולים לדבר על מערכת שהיא אנרכית, ובעצם זה שיש לנו אנרכיה, אז היחסים כל הזמן מוטים למצב של קונפליקט, יחסים קונפליקטואליים. כאן תמיד יהיה לנו קונפליקט, ואם כן, אז בין מי למי? הקונפליקט נובע במערכת הבינלאומית ממאבקים. יש מאבקים בין קבוצות קפיטליסטיות שונות, הן למשל רוצות להשתלט על הנפט, אוקיי? זה משאב למשל שקפיטליסטים רוצים להשתלט עליו, כי זה משאב חשוב, וזה מייצר סכסוכים. סכסוכים מסוג אחר מתגלים בין מדינות ששייכות למעמדות שונים. זאת אומרת, בין מדינות עשירות, שייכות למדינות הקפיטליסטיות, לבין מדינות עניות, שהפרולטריון שולט בהן. וזה שני סוגי הסכסוכים העיקריים שאפשר למצוא במערכת הבינלאומית. אתה יכול לתת לנו איזושהי דוגמה למדינה שנשלטת על ידי הפרולטריון בעולם הנוכחי? היום לא כל כך, אבל אם נסתכל על המלחמה הקרה, זה הסכסוך. זה חלק ניכר מהסכסוך. יש מדינות שבהן להלכה הפרולטריון, או יותר נכון המעמד הבינוני, השתלט על השלטון, והוא מנהל את הכלכלה לפי האינטרסים שלו, שזה דבר שלא טוב למדינות הקפיטליסטיות. אז בסוף מה יקרה? הגישה המרקסיסטית מאפשרת קדמה, או שהמצב כן. הזה כל הזמן... זאת אומרת, יש אור בקצה המנהרה לפי ההשקפה המרקסיסטית, וזה כמובן שהפרולטריון ישתלט על השלטון בכל המדינות, והשלב הבא והאחרון
יהיה מעבר מקפיטליזם לקומוניזם. ואז הכל יהיה סבבה. אז אמרת האור בקצה המנהרה, וזה אבל... כמובן בעיניים של המרקסיסטים, כי נכון. הקפיטליסטים יזמו לא, את זה כחושך. לא, נכון, זה לא רעיון טוב, כן, שהפועלים השתלטו על השלטון, אבל עד שנגיע לשם, עד שנגיע לאור הזה בקצה המנהרה, ודאי שהמערכת הקפיטליסטית תעבור דרך משברים כלכליים קשים, ושכל אחד מהם גם יוליד גל של מלחמות. גם ההשקפה המרקסיסטית רואה את הקונפליקט כמוטמע, לפחות בטווח הבינוני או הארוך, בקיומה של המערכת הבינלאומית. אז התחלנו לדבר ישר על הנחות היסוד של המרקסיזם פחות או יותר. אני כן אשמח אם תוכל להחזיר אותנו אחורה ולומר לנו מאין זה צמח בכלל הרעיון הזה. זה בעיקר צמח מזה שקרל מרקס לא קיבל קביעות באוניברסיטה. אני לא צוחק, זה אמיתי. ומאחר שהקיום של מרקס לא תלוי במדינה, והוא מרוויח את הכסף שלו מקצבות שמקציב לו תעשיין עשיר בשם פרידריך אנגלס, ומכתיבה לעיתונות האמריקאית. למרקס יש תיאוריה אחרת של המדינה, והוא לא רואה כמו ובר את המדינה כחזות הכל. ובר עבד בשביל המדינה, הוא כן קיבל קביעות, ומרקס רואה במדינה זה פשוט לוח משחקים שעליו מתחרות ונאבקות המעמדות השונים. שאת שאלת אותי, האם הפרולטריון משתף פעולה אחד עם השני, כן? האם הפרולטריון עושה בינו לבין עצמו ברית א-לאומית או טרנס-לאומית ויעשה אותה נגד הקפיטליסטים? עכשיו, זה בדיוק השאלה שעניינה את אנטוניו גרמצ'י. אנטוניו גרמצ'י היה קומוניסט, ואף פעם לא טוב להיות קומוניסט, אבל עוד יותר לא טוב להיות קומוניסט באיטליה של מוסוליני. עכשיו, מוסוליני, זאת אומרת, כוחות הביטחון האיטלקיים עוצרים את גרמצ'י וזורקים אותו לכלא כי הוא קומוניסט. והוא ממש מעונה פיזית מהשאלה למה הפרולטריון לא קורית ברית אחד עם השני במדינות שונות. למה הפרולטריון, לא זו בלבד, שבמלחמת העולם הראשונה הפרולטריון התגייס לצבא, כן? הבריטי, הגרמני, הצרפתי, ופרולטרים ירו זה בזה למוות. ממש אחוות רעים. כן, אבל במלחמה. זאת אומרת, המפגש האינטרסים הזה שההוגים המרקסיסטים חזו, לא התממש, אפילו ההפך. ואז גרמצ'י, כשהוא יושב בכלא ומעונה רוחנית ופיזית, הופך לקפיטליסט? לא, אבל הוא כותב שורה של הגיגים במחברות, ומצאו אותם אחרי שהוא מת בכלא ממחלת המעיים. וגרמצ'י היה בדיוק המרקסיסט הזה שחשב על השאלה של הרעיונית. לא רק שההוויה קובעת את התודעה, אלא מה קורה לתודעה עצמה? למה היא לא מתממשת? למה הפרולטרים לא מבינים שזה אינטרס שלהם לשתף פעולה אחד עם השני וללחום בקפיטליסטים? ואז גרמצ'י ממציא שני מושגים. אחד, הוא קורא לו The Battle of Maneuver, קרב התמרון. והשני, הוא קורא לו The War of Trenches, מלחמת החפירות. The Battle of Maneuver זה המהלך שבו אתה משתלט על מוסדות השלטון. כן? וזה מה שהמרקסיסטים עושים, כשמקימים מפלגות קומוניסטיות ורצים לשלטון. אבל זה לא מספיק רק לנצח in the Battle of Maneuver. צריך לנצח גם ב-War of Trenches. וה-War of Trenches, מלחמת החפירות, היא המלחמה על התודעה, על הלבבות והמוחות של האנשים. שאם שוטפים להם את המוח במשך שנים רבות לחשוב באופן מסוים, אז הם יעשו את זה. גם קומוניסטים צריכים לפתח מערכת רעיונות ושפה אידיאולוגית שתהיה מספיק מפתה ומעניינת בשביל שאנשים יעברו לצד שלהם, ואז הקומוניסטים יוכלו לנצח ב-War of Trenches, במלחמת החפירות. רוב העולם מתקדם לכיוון קפיטליסטי יותר, כי המרקסיזם בדעיכה, ועם זאת אנחנו רואים בשנה האחרונה הרבה מאוד מחאות שמתחילות מסוג של מעמד פועלים, הרבה פעמים על רקע כלכלי מסוים. המחאה הכי בולטת או ראשונת המחאות בשנה הזאת הייתה מחאת האפודים הצהובים בצרפת, שמשם גם התפשטה למדינות אחרות, אבל זה לא נעצר שם. הנה יש מחאה בלבנון עכשיו בעקבות העלאת מיסים, והייתה מחאה באיראן. צ'ילה. יש משהו שמאפיין את כל המחאות האלה שאתה יכול להגדיר אותו כהנה הפועלים מתאחדים? אז באמת בהקשר הזה שווה לנתח שני מאמרים שהופיעו בעיתונות הכתובה, גם באינטרנט.
אחד מהם זה של אופרי אילני בארץ. דוקטור. כן. והוא כתב מאמר על המחאות האלה, והוא כתב משהו בסגנון שהאקונומיסט כותב, "The world is becoming ungovernable." אי אפשר למשול יותר בעולם. אנשים עצבניים, לכי תביני למה. וזה כמובן הולך לכיוון שממשלות לא יכולות לטפל בבעיות של אנשים, ואז לא צריך מדינה כל כך חזקה. וכמעט באותו שבוע, שבוע לאחר מכן, מפרסם מישהו בשם בן ארנרייך, מאמר בשבועון אמריקאי בשם The Nation, ובן ארנרייך נותן תשובה מאוד ברורה. המחאות האלה פורצות ברחבי העולם בגלל הרעיונות הנאו-ליברליים, וכאשר המשחק של הכלכלה הגלובלית גורם לפערים גדולים בין עשירים ועניים, אז אין שום מנגנון שיפצה את העניים, שיעזור להם, שיחבק אותם, ויאפשר להם גם להשתתף במשחק של הכלכלה הגלובלית. עכשיו, כדי שאנשים לא יחסו, הייתה אמורה להיות מדינה שלוקחת כסף מאנשים שהצליחו כל כך יפה בכלכלה הגלובלית, לוקחת את המיסים שלהם, מתרגמת את זה למערכת חינוך טובה, ואז לכל אחד יש סיכוי לרכוש את הכישורים האלה ולהתחרות. אבל זה לא מה שקורה. ואז הפערים הכלכליים הגדולים האלה בין העילית הקטנה הזאת שנהנית מהמשחק הגלובלי, וההמון שמפסיד ממנה, גורם למחאות. עכשיו אנחנו רואים את המחאות האלה בשורה של צורות. לפעמים היא לובשת את האופי של לאומנות. חלק מהמחאות האלה זה מחאה ישירה נגד המדינה, זה האפודים הצהובים שדורשים שהמדינה תדאג להם. כמובן לפני שהם הפכו להיות מזוהים יותר כאנרכיסטים. כן. בצ'ילה זה בפירוש מחאה קלאסית של מעמד בינוני שהולך ומתרושש, לא יכול להחזיק מעמד במסגרת כללי המשחק הקיים, והוא מפנה את המחאה שלו כלפי המדינה עוד פעם בשאיפה לתיקון. שזה פחות או יותר מזכיר את מחאת האוהלים שלנו ב-2011. נכון. פשוט שעכשיו אנחנו רואים שכן יש גל בינלאומי כזה, כן. כלומר בתוך הרבה מאוד מדינות קם מעמד הפועלים וצועק כן. את זעקתו. כן. זה לא רק מעמד הפועלים, זה גם מעמד בינוני שהולך ונשחק, ובציפורניים הוא עוד מחזיק בחלום של הדירה והאוטו ולממן לילדים את הלימודים, אבל יותר ויותר לא מצליח. כן, הוא לא חייב להיות פועל קלאסי, הוא גם יכול לשתות אספרסו נכון, בבית קפה נכון, בתל אביב, אבל נכון, עדיין. נכון, מצוין, מצוין, בדיוק ככה. ואותו דבר קורה בתנועה הגדולה הזאת בארצות הברית, שתומכת בברני סנדרס. אבל עדיין מוקדם להגדיר את זה בתור פועלי העולם התאחדו. הם מנסים להתאחד, הם מנסים להתאחד. למשל, מנהיגים של התנועה הזאת בארצות הברית, אלכסנדריה אוקסיו-קורטז, וברני סנדרס הביעו תמיכה גלויה במועמדות של ג'רמי קורבין בבחירות האחרונות בבריטניה, שהוא כשל בהן. אבל זה, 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 זה בדיוק דוגמה לברית טרנס-לאומית. אבל פה נתת דוגמה שנייה, בדוגמה של הדמוקרטים הקיצוניים בארצות הברית והלייבור בבריטניה. נתת דוגמה שמתייחסת למנהיגים. אם נרד רגע שוב לרמת הפועלים, או לרמת מעמד הביניים שאינה בהנהגה, האם אפשר לראות חיבורים בין פועל שקם בבוקר לובשת אפודו הצהוב בצרפת לבין פועל שקם בבוקר ולובשת אפודו הצהוב במצרים? אני בפירוש רואה שיחה בין פעילים ביוון, בבריטניה, בארצות הברית, דרך הרשתות החברתיות, דרך הטוויטר, דרך הפייסבוק. דווקא הפלטפורמה הזאת היא מאוד ליברלית. הפלטפורמות האלה, אי אפשר להתעלם מזה שהן מאפשרות גם דו-שיח בין קבוצות סוציאליסטיות, מרקסיסטיות, בהקשר הלאומי. זאת אומרת שלפי הצפי שלך אנחנו עדים ל... תחיית המרקסיזם? מבחינה רעיונית יש תחייה למרקסיזם, כן. בפירוש לא ראינו את זה מתורגם עדיין להצלחה פוליטית, כשהצלחה פוליטית היא כמובן להשתלט על השלטון באיזושהי מדינה. זה עוד לא קרה, המאבק עודנו מתמשך, עודנו מתרחש. השיטה המרקסיסטית התגלתה כהצלחה גדולה, כמסגרת לניתוח. כמסגרת לגיוס ופעולה פוליטית, היא לא הצליחה. ברית המועצות הפסידה את המלחמה הקרה, הרוב המוחלט של הממשלות בעולם הן קפיטליסטיות. זאת אומרת שרוב הביקורת פשוט נובעת מתוך המציאות, מבחינה אמפירית. לא צריך לחשוב על איזה רעיון מיוחד ולהגיד איפה הכשלים של הגישה הזאת. כן,
אבל המרקסיסטים מבחינתם לא אמרו את המילה האחרונה. זאת אומרת, על ייאוש ופסימיזם בו יבוא הקומוניזם. זאת אומרת, מעמד העובדים לא מפחד מדרך ארוכה. תודה רבה לך, דוקטור לרון, על הפרק הזה, על הגישה המרקסיסטית במבוא ליחבל. תודה לכם, מאזינים שלנו, שהייתם איתנו בעוד פרק.